משל ממני למה שעושים עכשיו בגץ. יש סוג של קיסרות, סוג של ממלכה, בראשה עומד כוח כל יכול, סוג של דיקטטור, סוג של פרעה במצרים. הוא מנמן לראש ממשלה שינהל את המדינה בשבילו. הכוח של הראש ממשלה נובע מראש המדינה, מהשליט העליון, וברגע שהכוח שלו הוא כמעט אינסופי, הוא מרגיש שחסר רק דבר אחד, לקבוע שהוא יכול לקבוע הכל. משל לשליט אדיר ונורא שנתן לראש ממשלה לקבוע הכל, להחליט הכל, כמו יוסף במצרים לצורך העניין, שפרעה נתן לו סמכות. מה שבג"ץ עושים בזה שמתערבים בחוק יסוד הממשלה, עניין נבצרות, ברגע שהם דנים בזה אם זה חוקי או לא, הם בעצם הורגים את הדיקטטור שאומר להם מה לעשות, כי הם רוצים כוח מוחלט. לא מספיק להם לקבוע הכל, הם רוצים זה גם להיות אלה שמחליטים שמותר להם לקבוע הכל.